ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחרנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ביום הרביעי נשיא לבני ראובן אליצור בן שדי אור קורבנו קרת כסף אחת 30 ומאה משקלה מזרק אחד כסף 70 שקל ושדר הקודש שניהם מלאים סולת ולולב השמן למנחה כף אחת 10 זהב מלאה כתורת פר אחד ובקר איל אחד כבש אחד בין שנתו לעולה סעיר עיזים אחד לחטאת ולזבח השלמים בקר שניים אלים 5, עתודים 5, כבשים בני שנה 5, זה קורבן אליצור בן שדהו. תמשיך אותם הציצית. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת ועולם נתן לתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן.